תודה רבה מאיר על אסיפת כל הנתונים ועל ממש הדברים המרתקים והמעניינים האלה, וגם על הדעה קאונטר אינטואיטיבית לגבי הסנקציות. עכשיו נביא את הדובר הרביעי שלנו והאחרון, שזה דוקטור רז צימת. לרז יש דוקטורט בלימודים איראניים, ועכשיו הוא עמית במכון אליאנס פה באוניברסיטת תל אביב בלימודים איראניים, והוא ידבר על מה בדיוק השיקולים של אנשי המשטר שמסתכלים על התמונה הכלכלית הזאת והפוליטית, עד כמה זה משפיע עליהם, באיזה דרכים זה משפיע עליהם, בשיקולים שלהם, על מה לעשות בסוגת הגרעין. אז רז. טוב. זה צריך לעשות עם זה משהו? לא, זה עובד. טוב, תודה על ה-NSS על ההזמנה. שווים להזמין אותי לכנסים למרות הערכותיי הפסימיות, או אולי בזכות הערכותיי הפסימיות. נתבקשתי לדבר עד כמה הסנקציות משפיעות על המשטר, עד כמה הן ישפיעו על המשטר לשנות את מדיניותו. אני אומר את הדברים הבאים. ראשית כל, הסנקציות השפיעו על מדיניות המשטר. בשונה מהדעות שרווחות בקרב כמה מעמיתיי הליברליים בוושינגטון, שטוענים שמה שהשפיע זה לא הסנקציות, אלא זה שרוחני עלה נבחר לנשיאות, אני לא מקבל את התזה הזו. לא זו בלבד שרוחני נבחר בין היתר בגלל המצב הכלכלי שהוא עצמו תוצאה של הסנקציות, אלא משום שאנחנו יודעים היום לבוא ולומר שהאיראנים הסכימו לחזור לשולחן המשא ומתן עוד לפני שרוחני נבחר לנשיאות, כבר בימיו של אחמדינג'אד. אבל השאלה המרכזית בעיניי היא לא האם הסנקציות משפיעות על טקטיקת ניהול המשא ומתן של איראן, אלא האם הסנקציות או החרפת הסנקציות תוביל את המשטר, והמשטר בעיניי זה בראש ובראשונה המנהיג העליון, שהוא זה שמחזיק את הסמכות העליונה בקבלת החלטות, לקבל את ההכרעה הדרמטית שתוביל למה שהמערב דורש, והמערב זה לא ישראל שדרישותיה, עם כל הכבוד לשר, כנראה אינן ישימות, אלא לדרישות המינימום של הרחקת איראן לפחות בשנה מיכולת פריצה קדימה. עכשיו על מנת לתת, אינני יודע, אבל על מנת לנסות ולתת תשובה לשאלה האם סנקציות נוספות יביאו להחלטה הדרמטית הזאת של חמינאי לשתות את כוס התרעלה כפי שעשה קודמו חומייני, צריכים קודם כל להבין מהן הקונספציות, מהן הנחות היסוד של חמינאי בסוגיית הגרעין. אני אומר לכם אגב, יש פער משמעותי, הוא לא טקטי, הוא מהותי, בין חמינאי לבין רוחני. הערכה שלי שאם זה היה תלוי ברוחני ובזריף כבר היה ניתן להגיע להסכם. לא משום שרוחני הצטרף למרץ, ממש לא. גם רוחני רוצה אופציה גרעינית צבאית. אבל רוחני בשמונה השנים שהוא היה באופוזיציה, לפעמים לשבת קצת באופוזיציה זה טוב. כשהוא ישב באופוזיציה מאז שהוא הורחק מתפקידו כמזכיר המועצה העליונה לביטחון לאומי, הוא הבין שעל מנת לפתור את המשבר הכלכלי באיראן חייבים להביא להסרת הסנקציות. עתידו הפוליטי של רוחני תלוי בהשגת הסכם. חמינאי רואה את הדברים מעט שונה, ואני רוצה לציין פה ממש בקצרה שלוש קונספציות מרכזיות של חמינאי שלדעתי יסייעו לנו להבין האם הוא יהיה מוכן לקבל הכרעה גם במחיר של סנקציות. הקונספציה הראשונה של חמינאי באה ואומרת, איראן יכולה להחזיק מעמד לאורך זמן תחת משטר של סנקציות. איך? באמצעות מה שהוא מכנה כלכלת התנגדות. כלכלת התנגדות זה אומר קודם כל להתפלל, שזה דבר שתמיד טוב, לצמצם את התלות בנפט, לעבור יותר להישענות עצמית, והטענה שלו שאפשר להתווכח איתה היא שכשם שהציבור האיראני יחזיק מעמד בשמונה השנים של המלחמה עם עיראק, הציבור האיראני יכול להחזיק מעמד לאורך זמן גם עם סנקציות. שוב, אפשר להתווכח עם התפיסה הזו, אבל היא קיימת. במידה מסוימת התוצאות של הבחירות לנשיאות בקיץ שעבר קצת פגעו בקונספציה הזו, משום שהציבור האיראני בהצבעתו לרוחני, שאולי המשפט המפתח שלו במערכת הבחירות הייתה
שהצנטריפוגות צריכות להסתובב, אבל יותר חשוב שכלכלת איראן תסתובב. בהצבעה של הציבור האיראני עבור המועמד המתון ביותר שהיה מבין המועמדים, הוכיח לחמינאי שאולי הוא לא כל כך מוכן להחזיק מעמד תחת הסנקציות. אבל העובדה שבחודשים האחרונים חמינאי שב ומדבר על הצורך לאמץ כלכלת התנגדות, כולל בנאום האחרון שלו לפני כשבוע, שבועיים, מעידה על כך שהוא לא ויתר על הקונספציה הזו. הקונספציה השנייה, ואולי שתי הקונספציות האחרונות הן בעיניי חשובות, הקונספציה השנייה באה ואומרת, בפרסית זה נקרא הסטאי בהנאסט, הגרעין הוא תירוץ. גם אם מחר בבוקר בעיניו של חמינאי איראן תוותר על תוכנית הגרעין שלה ותהיה מוכנה לקבל את דרישותיו של ראש הממשלה ולפרק את כל נכסי הגרעיניים, המערב ימצא תירוץ אחר. הבעיה של המערב עם איראן, כפי שחמינאי רואה את זה, היא לא עם איראן גרעינית, היא עם איראן אסלאמית. ואם איראן מחר תוותר על יכולותיה הגרעיניות, יבוא המערב ובאצטלה אחרת של זכויות אדם או הטילים או היחס לישראל, ימצאו תירוץ אחר. הקונספציה השלישית, אותה כמובן חמינאי לא אומר, בשונה מהנושא השני שהוא אומר. הקונספציה השלישית שאותה הוא לא אומר, הוא לא יכול להודות בכך, היא שאופציה צבאית גרעינית, אופציה, לא בהכרח נשק גרעיני, אופציה צבאית גרעינית היא תעודת ביטוח בידי איראן כדי למנוע מהמערב לממש את היעד היחיד שלו מול איראן, והיעד הוא לא מניעת התגרענותה של איראן, אלא regime change, שינוי משטר. עכשיו אני אגיד לכם משהו, השר דיבר פה קודם על המקרה הצפון קוריאני ועל המקרה הלובי. יש גיסות בשבילכם, גם בטהרן לומדים את הלקח של צפון קוריאה ושל לוב, אבל המסקנות שלהן הן שונות. המסקנות של חמינאי מהמקרה הצפון קוריאני ומהמקרה הלובי הן אחרות לגמרי. חמינאי אומר, תסתכלו על המטומטם הזה קדאפי שוויתר על יכולותיו הגרעיניות, והמערב לא זו בלבד, שלא ויתר לו, אלא ברגע האמת תמך באופוזיציה הלובית כדי לסלק אותו. לעומת זאת צפון קוריאה שהשיגה יכולת גרעינית, תראו איפה הצפון קוריאנים ואיפה קדאפי. את זה הלקח שבטהרן לומדים. לאן זה מוביל אותו? תראו, הנחת העבודה, אחת מהנחות העבודה של הסנקציות היא שיוחרפו הסנקציות, המשבר הכלכלי יעמיק, המשטר האיראני יהיה סבור שיש כאן איום משמעותי על יציבותו, ולכן יהיה מוכן להתפשר. אני בא וטוען שמאחר שחמינאי רואה ביכולת הסף הגרעינית את תעודת הביטוח ליציבות המשטר שלו, הוא לא יזדרז לוותר על היכולת הזאת, הוא לא יזדרז לוותר על תעודת הביטוח הזו, גם במחיר של משבר כלכלי מעמיק. משבר כלכלי מעמיק אכן יכול להחריף את המצב. אכן יכול בטווח הבינוני והארוך אולי אפילו לסכן יציבות המשטר. אבל בעיניו של חמינאי גם ויתור על האופציה הגרעינית הצבאית מסכנת את יציבות המשטר. עכשיו אני אומר דבר אחרון, אני לא יודע כמה זמן נשאר לי. מעולה. תראו, אני מציע, אני בהחלט לא מתנגד לסנקציות, אני אפילו תומך בסנקציות. אני מציע לא להתאהב בסנקציות. הסנקציות האלה לצד ההשפעה החיובית שהייתה עליהם, והייתה עליהם השפעה חיובית בהשבתה של איראן למסלול המשא ומתן, היו לסנקציות גם כמה מרכיבים די שליליים בראייתנו, לא בראיית המשטר. אני אתן אולי 2-3 דוגמאות. דיבר מאיר ובצדק על כך שאחד הגורמים באיראן שידעו לנצל את המשבר הכלכלי לטובתם הם משמרות המהפכה. תבינו, כשחברות מערביות לא משקיעות באיראן בשוק האנרגיה
ומאחר שמגזר הפרטי באיראן הוא מאוד חלש, מי מפתח בשנים האחרונות את שדות הנפט והגז באיראן? משמרות המהפכה. מי נחלש כתוצאה מהמשבר הכלכלי בראש ובראשונה? לא העשירים שתמיד יודעים איך לגנוב, וגם לא העניים, כי העניים פוצו במידה מסוימת על ידי קצבאות. מי שסבל הכי הרבה וסובל הכי הרבה מהסנקציות הכלכליות ומהמשבר הכלכלי בשנים האחרונות באיראן, זה מעמד הביניים. עכשיו, מי זה מעמד הביניים באיראן? סוכן השינוי המרכזי הפוטנציאלי לקידום של תהליכי שינוי משטר באיראן. חברים, חמינאי, אולי היה שמח אם מחר בבוקר היו מסירים לו את הסנקציות במחיר סביר. הוא גם חושש מהסרת הסנקציות. הסרת הסנקציות משמעותן חברות מערביות שחוזרות לאיראן. הסרת הסנקציות משמעותן שמעמד הביניים האיראני עלול לשוב ולהתחזק. הסרת הסנקציות משמעותן שרוחני, שאותו הוא ממש לא אוהב, והמתונים מתחזקים על חשבון משמרות המהפכה. ולכן בסופו של יום, כשחמינאי צריך לשאוג את עצמו, האם אני מוכן בשביל הסרת סנקציות שישפרו את המצב הכלכלי, אבל יביאו אותן גם משמעויות שאני לא כל כך רוצה, האם בשביל זה אני מוותר על אותה תעודת ביטוח כל כך מרכזית בעיניי, ומרחיק את איראן למעלה משנה מיכולת לפתח נשק גרעיני? אני ממש לא משוכנע שזה המצב, וכפי שאני כרגע מזהה את המצב, אני חושב שרוחני, גם אם הוא רוצה וגם אם זריף רוצה שר החוץ, אני לא מתרשם כרגע שהם מקבלים או שהם עתידי עשויים לקבל את החבל הנדרש מחמינאי כדי להגיע להסכם בתנאי המינימום שהמערב דורש. תודה. מאוד מודים לרז ולכל הדוברים שלנו. עכשיו יש לנו נגיד 10 דקות לשאלות. אני מצטער שזה לא הרבה, אבל יש לנו מישהו לאחרי מכן שהוא מצטרף אלינו מוושינגטון וקבענו איתו שעה. אני אוסיף שאלה אחת מטעמי ואז אני אקח מהקהל. בעצם השאלה שלי מופנית למאיר ולרז. תראה, שניכם הצבעתם על כך שמשמרות המהפכה זה גורם מאוד חשוב ומשפיע בסוגיה האיראנית, ולהם יש ממש סטייק במה שקורה במשק ובכלכלה. האם יש משטר סנקציות, אולי משטר אחר, שממש ממוקד דווקא בחברות האלה ובגורמים האלה והדמויות האלה הקריטיות משפיעות, לגרום להם לכאוב, לא לנצל את הסנקציות, אבל ממש להרגיש את הסנקציות, והאם דבר זה בכלל אפשרי, ואם אפשרי אולי מהי, והאם זו את האסטרטגיה הטובה? אני אקח עכשיו כמה שאלות מהקהל. כן. אוקיי. האם איום צבאי הוא אפקטיבי, עשוי להיות אפקטיבי, או רק מימוש של האיום הצבאי יהיה אפקטיבי? אוקיי, מאוד בקצרה, כן? מעצמה גרעינית, האם זה היום אקטואלי או שזה סתם בלון?
אוקיי, נראה, אני לא יודע אם יש לנו מומחים מדויקים הצבאיים שיכולים לענות על השאלה החשובה על זה, אבל זאת, אבל נראה. כן. טובה מאוד. כן, בסוף. האם לא הגיע הזמן לחשוב בכלל מחשבה אחרת? אם אבו מאזן אין פרטנר, אולי אם איראן יהיה פרטנר, הייתי, אנחנו צריכים ללמוד מארצות הברית. הם עוד מעט פותחים שם שגרירות. אני בעצמי נולדתי באיראן, אני מכיר את האיראנים על פה. אפשר לעשות איתם שלום, אל תצחק. אני מקווה, אני צוחק שאני מקווה. הוא רוצה לבקש. אוקיי, אוקיי, היא שאלה ברורה, תודה רבה. ואחרון, עזריאל. אוקיי, טוב, אני, לצערי, אני חושב ש... אוקיי, בסדר, עוד אחד. אוקיי, תודה רבה. אז נתן את זה, לא, אני בצערי, אבל אתם מוזמנים להגיע להפסקה, לחבר הפאנל. טוב, אז אולי, אני יודע שבדרך כלל נהוג ללכת כאילו בסדר ההפוך, אז נתחיל עם רז. טוב, ממש בקצרה. אני מתקשה לראות סנקציות שפועלות רק על משמרות המהפכה, בין היתר כי משמרות המהפכה, בגלל ההשפעה שיש להם וההבנה שלהם את מה שקורה, תמיד יוכלו לנצל פרצות. אחת הטענות של אחמדינג'אד הייתה שמשמרות המהפכה בזכות התמיכה, השליטה שלהם במעברי הגבול בין איראן לשכנותיה, פשוט שולטים במעברי הגבול האלה ומבריחים מה שהם רוצים להבריח. עכשיו זה לא שמשמרות המהפכה לא נפגעו בכלל מהסנקציות, גם התקציבים שלהם נפגעו, אבל בסופו של דבר היכולת שלהם, כמו שהיכולת של סדאם חוסיין בעיראק לעקוף בצורה מסוימת את הסנקציות הייתה קיימת, כך גם לגבי משמרות המהפכה. חייבים לומר, גם משמרות המהפכה כגורם כלכלי פועל בצורה נורא מתוחכמת, יש לו תאגיד בינוי ענק עם, קצת דומה למפעל הפיס אולי, אבל הרבה יותר מתוחכם, עם חברות בת, קשה מאוד להגיע לכל אחת מהחברות האלה. כמו ישראל ביתנו היית מומה. אנחנו צריכים להיות אין אנשים. אין תעמולת בחירות. למה אני תומך בסנקציות? כי אני, לצערי הרב, אני לא רואה אופציה יותר טובה. זאת אומרת, אם היו מבטיחים לי שמתקפה צבאית מחר בבוקר מסכלת לגמרי את האיום הגרעיני האיראני, לאורך זמן, לא לשנה, שנתיים עד שהם מחדשים, או שאפשר להגיע להסכם טוב, אני בעד הסכם, אם יהיה הסכם, אני לא חייב את הדרישה של ראש הממשלה לפירוק כל תשתיות הגרעין. מבחינתי גם דחייה של שנה היא לא מספקת, אבל היא כרגע רעה הכרחי. אני לא רואה כרגע אופציה נוספת, אני חושב שישראל תידרש, אולי כבר ביולי הקרוב, להידרש לשאלה מה עדיף מבחינתה, אם האופציה זה הסכם רע. אופציה צבאית שגדעתי כרגע לא קיימת, וגם אם היא תהיה קיימת, ייקח זמן לממש אותה, אז יכול להיות שדווקא המשך המסע ומתן, איך אומרים, בנושא הפלסטיני זה עובד, זאת אומרת, מנהלים מסע ומתן כבר שנים, בלי תוצאות, אולי גם פה. 2009, צודק, זה היה מעמד ביניים. אני דיברתי על השחיקה של מעמד הביניים, בעיקר בשנים האחרונות, מאז שהסנקציות הוחרפו מאוד, 2012 פחות או יותר. אני לא מזהה כרגע, ואני אחד מהתחומים שאני מתעסק בהם זה רשתות חברתיות באיראן, אני לא מזהה כרגע כן, צפי למה שצריך להטריד יותר מדי את המשטר. תראי, לפני חודש העלו באיראן את מחירי הלחם ב-40%. הייתה נרגנות ציבורית, היו לייקים ברשתות חברתיות לדפים כאלה ואחרים, אף אחד לא יצא לרחובות. אני חושב שעדיין הציבור האיראני, גם כלקח מ-2009, וגם אולי הוא עדיין מקווה שרוחני כן יספק חלק מהסחורה, לא יוצא כרגע לרחובות.
אחת הבעיות עם הסנקציות שהן נמשכות לאורך זמן, ההשפעה על המצב הכלכלי היא מדורגת, ולכן הציבור האיראני גם מפתח יכולת של הסתגלות, שזה מאוד בעייתי. בסופו של דבר בהחלט יכול להיות שזה יתפרץ, אבל קשה מאוד לדעת מתי. לגבי האיום הצבאי, הבעיה היא שבישראל לא למדו את הלקח if you want to talk talk, if you want to shoot shoot. כל כך הרבה דיברו בישראל על האופציה הצבאית שפשוט שחקנו את האיום הזה. באיראן לא מאמינים שארצות הברית מתכוונת לממש אופציה צבאית, ואפשר גם להבין למה, ובאיראן כבר די התרגלו לשמוע את ישראל מאיימת במשך שנים, ולכן אני חושב שייקח הרבה מאוד זמן, אם בכלל, לשקם את האמינות של ההרתעה הזו. אני חושב שזה מספיק. כן, ממש בקצרה, שיש לנו את כאילו, הזמן שקבענו עם וושינגטון ב-6. אוקיי, לגבי יחסים עם איראן, אנחנו רוצים יחסים, אנחנו מוכנים. ארץ ישראל אפילו ב-1996, נתניהו רצה להקים שיחות עם האיראנים, הם לא רוצים, זה לא המלחמה שאנחנו רצינו. אי אפשר, חמינאי לא רוצה, אני בטוח שרוהני ואנשים אחרים כבר נמאס להם עם המוות לישראל בכל השטויות שהם שומעים, הם הסתכלו על מה עשה חמאס, קיבלו כל מיליוני דולר ובסופו של דבר, מה קרה? עזבו את איראן. הם כבר רואים את זה, אבל זה לא תלוי ברוהני או זריף, זה תלוי במנהיג העליון. עכשיו שמדברים על הסנקציות, אני חייב להגיד שסנקציות זה משפיעות על, שמשפיעות המהפכה הם גם סובלים, זה לא שהם לא סובלים, אחד מהלקוחות, הלקוח הכי גדול שלהם, של המוצרים שלהם, זה העם האיראני, שאתם ראיתם את הכוח הקנייה של העם האיראני, אין להם כסף לקנות את המוצרים שלהם, ואני סביר להניח שאחד מהסיבות שהם בסופו של דבר חמינאי קיבל את ההחלטה כדי לשבת ולדבר עם המערב, זה גם משום שהמשמעות המהפכה הם גם סובלים. מה שחשוב, מה שגם רואים באיראן, וזה מדאיג אותם, שיש קואליציה. אובמה בנה קואליציה. אתם זוכרים בזמן של בוש איפה היו הסינים והרוסים? איפה הם עכשיו? ובגלל זה אסור להטיל סנקציות עכשיו. חייבים להוכיח לסינים ולרוסים עד סוף יוני שזה האיראנים שלא מעוניינים להגיע להסכם ואז להטיל סנקציות, כי האיראנים מפחדים מהקואליציה שבנו נגדם. ולגבי האיום הצבאי, אני רוצה, יש מאמרים שיש בתקשורת של מה קרה לפני כמה ימים. לא לאיים, כמו שאומרים, if you're going to talk, talk. If you're going to shoot, shoot. And if you shoot, don't apologize. טוב, אז נעבור לזקי ושמואל, שוב פעם מאוד מבקש בקצרה, כיוון שאתה רוצה למה זמנים. למי שטעה לגבי המעורבות של ישראל, נתניהו, אז רק עכשיו יש ידיעה שנתניהו מוזמן לנאום בקונגרס בחודש הבא, בנושא של איראן, כך שיש מעורבות ועוד איך יש מעורבות. זה ברור. עכשיו, לעניין של האיום הצבאי, נדמה שרז אמר את זה בצורה מאוד קולעת, אדם שיושב היום באיראן, מנהיג שיושב היום באיראן, מסתכל על תמונת המצב מסביב, הוא רואה מדינות גרעיניות, רואה פקיסטן גרעינית, רואה הודו גרעינית, סין גרעינית, רוסיה גרעינית, טורקיה לא גרעינית, אבל היא נתמכת, היא חברה בנאטו והיא מוגנת גרעינית, ישראל גרעינית. בצלק מבחינתם שואלים איך יכול להיות שאנחנו נהיה בעלי יכולת כזאת. לכן כשהנשיא בא ואומר all options are on the table, הוא צודק מבחינתו, אבל זאת לא השאלה. השאלה היא אם האיראנים חושבים ככה. האם האיראנים חושבים ש-all option on the table, כולל ה-military option. Yeah. ודעתי, אני מצטרף למה שרז אומר, האיראנים לא מערכים שיש איום צבאי עמיד. לא צריך פעולה צבאית. צריך שבעיני האיראנים יראה שיש איום צבאי עמיד כדי שהם יעשו את הוויתורים הנדרשים. וזה לא קיים. טוב, שמואל. אפשר להוסיף רק דבר כזה? ממש אין לנו זמן, אני מאוד מצטער. אני אקצה לו מזמני. אחד מהסיבות שהיזבאללה לא תקפו את ישראל, שזה האיראנים לא רוצים שהיזבאללה יפסיד, שהם מודאגים שהיזבאללה הולכת להפסיד את כל
טילים שלה, וזה מראה לנו שהאיראנים מודאגים מההתקפה הישראלית. אוקיי, נעבור לשמואל. כן, בשאלת הקווים האדומים, האם ישראל חצתה כבר את הקווים האדומים? התשובה לשאלה הזאת היא, התשובה של אובמה היא כן, והתשובה של ישראל היא לא. הקווים האדומים האלה נקבעים על פי הנוחות הפוליטית של המשתתפים במשחק הזה, וברור שמבחינת הנשיא האמריקאי, כל מעורבות ישראלית שהיא בניגוד לעמדתו, היא מעורבות ישראלית שחוצה את הקווים האדומים. לעומת זאת, לא היה לנשיא האמריקאי שום קושי להזמין בפועל את ראש ממשלת בריטניה להתקשר לחברי קונגרס בשבוע שעבר כדי להתערב בתהליך הפוליטי הפנימי האמריקאי, משום שהוא ידע שראש ממשלת בריטניה יגיד לחברי הקונגרס את מה שהוא רוצה שהוא יגיד להם ולא את ההפך. השאלה, גם אני ראיתי את הידיעה שיצא ממש לפני שעה על ההזמנה של ג'ון ביינר, יושב ראש בית הנבחרים, לראש הממשלה נתניהו להופיע בקונגרס בפברואר. אני חושב שהשאלה האם לקבל את ההזמנה הזאת, האם לנסוע ומה להגיד בקונגרס, זאת שאלה מאוד מעניינת ומאוד קשה מאוד לראש ממשלת ישראל להכריע בה. בעצם הייתי אומר שבעולם אידילי, זה לא מתואם איתו? מה? זה לא מתואם? אני יכול להיות שזה, אני מניח שזה מתואם איתו. יש גם קודם כל גם לאמריקאים יש אינטרסים פוליטיים, ולא צריך להניח שג'ון ביינר נקי מאינטרסים פוליטיים כאשר הוא עושה את המהלך הזה. גם הוא יודע שהוא תוקע אצבע בעין של אובמה כאשר הוא מזמין את נתניהו לדבר בפני שני בתי הקונגרס על איראן. אם לא היינו בתוך מערכת בחירות פנים ישראלית, בעצם הייתי אומר שהדבר הטוב ביותר היה לו נתניהו יכול היה לצעוד יד ביד עם בוז'י הרצוג אל דוכן הנואמים בקונגרס, ואז היה קשה יותר לממשל אובמה להציג את הדבר הזה כמהלך פוליטי, וזה היה נתפס כהבעה של מדיניות ישראלית קונצנזואלית ולא של כמהלך פוליטי של ראש ממשלה ימני שמחפש קטטות עם נשיא ארצות הברית. תודה רבה לדוברים. ממש ישאר לנו זמן רק להפסקה הקצרה ביותר. אנחנו נעלה את הטכנולוגיה לשיחת הסקייפ שלנו עם וושינגטון, נעשה את זה בעוד דקה או שתיים ונעלה את הדובר שלנו. לסבר את האוזן, הוא היה מוזמן אתמול להעיד בפני ועידה בקונגרס בסוגיה הזאת, ואני נשמע ממנו, השמיעה נדחתה לשבוע הבא, ואולי לא במקרה.